פרס אמר בזמנו ששאלו אותו, איך אתה כל כך שומר על האנרגטיות שלך? אז הוא אמר, יש לי שני דברים. אחד, שאני תמיד עסוק. תמיד אני יודע להעסיק את עצמי. ודבר השני, שאני מקיף את עצמי בצעירים. אני בת 85, אבל אני לא מרגישה בת 85. בעלי נפטר לפני 16 שנה. גרתי כל השנים לבד. הנכדים בשנים האחרונות גרים איתי. השכונה היא מאוד מרכזית. זה מחולק חצי ותיקים וחצי צעירים. אבל זה שילוב די טוב. כן, אני פשוט תמיד עסוקה, גם במשך הזמן, למרות שעבדתי. לקחתי קורס של סטיילינג. זה היה מאוד מעניין. לפעמים הנכדות שלי לוקחות מהארון שלי בגדים. נעליים, ארנקים, זה ברור. לפעמים אני אומר להם, איזה נכדה לוקחת מהסבתא של הבגדים, תגידו לי. אני התחלתי לעבוד בערך בגיל 45-47. עבדתי בשני משרדים לפני זה. ואחר כך הגעתי למשרד הזה שאני בו יושבת היום, קרוב, כמעט 35 שנה נשאר. לפני הקורונה, שנתיים, גם רקעתי בסטודיו ריקודים סלונים, וגם נותן הרבה מרץ ואנרגיה וככה מצב רוח. שהתנדבתי גם בבית הספר, שלימדתי ילדים שמתקשים. זה מעסיק אותי, מה אני אעשה כל היום? אם אין לי תוכנית, אז מה, אני מטפסת על הקירות לפעמים, כן. שהיה למשל הקורונה, שנתיים, זה היה לי מאוד קשה בגלל זה. מהעצות שלי, קודם כל, אני שומרת על האוכל, התזונה. גם על הפנים אני דואגת, ואני גם מתלבשת, נכון. מה שאני כן מקפידה, אני עושה צעדה. למרות שיש לי רכב, אני לא מזיזה אותו הרבה. אני משתדל לכל מקום ללכת ברגל, לא במכונית ולא באוטובוס ושום דבר. קודם כל לעבודה וחזרה זה כמעט שעה. הצעידה שלי גם לא נראית סקנה כזאת, אלא יותר אקטיבית כזאת. שאומרים לי שאני כבר הרבה שנים, בלי כבר נפטר 16 שנה, אומרים, למה את לא מוצאת משנה? הקולקציה שנשארה בגיל הזה, זה אפילו לא כדאי... אני בת 85, מי נמצא? בת 90? הוא בקושי הולך, בקושי זה מה, אני הולכת להיות מטפלת שלו. ושמה לי. אז זה, מה אני כבר יכולה למצוא? כולם או חצי מתים או חצי חולים או מה? מה אני צריכה את זה?